בפעם הראשונה גם שלה. כן, כן, כן. וואו, וואו. אז גם בצהריים היא הייתה בטטה. זה בטטה או בטטה? בטטה, בטטה. יש לה גם משפחה בקהל, נכון? בואו נעשה בכבוד שלום, אבא של שיר חן. אז ילדים יקרים ואורחים יקרים, מגיעה לנו הישר מראשון לציון, והיא מדריכת ילדים בצוות מועדון הילדים. קבלו אותה מתת להיום, שיר חן. ובואו נעשה שוב רעש. השם שלי זה מתתה. השם זה ילד האפריקאית מתתה גואש. מה, את מאפריקה? אמרו לך שאת דומה לקוף? סליחה, אני לא אסבול את החוצפה הזו. אני דורשת לדבר עם אמא ואבא עכשיו. גברת בטטה, ההורים שלי טסו לאילת והשאירו אותי בבית. סליחה? כן, כן, וזה אומר שאני יכול לעשות מסיבה. תקשיב טוב, דני שובבני. זאת בדיוק הסיבה שבאתי לפה. אם אני אשמע מוזיקה חזקה, אני מודיעה לך שאני אצלצל למשטרה ואומר להם ששכחו פה ילד. כן? ואני אספר להם על הכלב שלך שעושה קקי במעלית, ועל הטוקי שמפצח גרעינים וזורק לגינה, ועל החתול ששותה לשכנים את החלב. כן? כן. ואני אספר על... גברת בטטה. מתתה. נו, זה מה שאמרתי. למה? שלא נהיה חברים. את לא תפריעי לי, ואני גם לא... למה קשה לך להוציא את המילה הזו מהפה? אתה לא יכול להיות נחמד? רוצה גלידה? או, זה נחמד מאוד מצדך. אוי. מצחיק מאוד. אני לא יודעת אם שמעת, אבל בשכונה מסתובבת חבורת גנבים. וואו. כן, כן, המשטרה מנסה כבר שנים לתפוס אותם, והיא לא מצליחה. וואו. כן, כן. אגב, הם אלו שגנבו לי את השרשרת שכל כך אהבתי שקיבלתי מאמא שלי שהייתי קטנה. אל תבכי, אני בטוח שהם יתפסו אותם. ואל תדאגי השכנה בטטה, אליי הם לא יבואו. להתראות בטטה. בטטה! בוא נעשה נשמע לי רעיון טוב.
הצחוק מהחזה. אני לא שכנה אחראית. מזמן, אבל מזמן גנבים לא היו פורצים לפה. אם רק היה בא אליי גנב, אני הייתי מפוצצת אותו. לא לזוז! סליחה, אני רק השכנה. אתם יכולים לגנוב מה שאתם רוצים, אני לא סופר כלום, נשבעת. ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים. 1, 2, 3. אני לא אמרתי לספור. סליחה, אדון גנב. ועכשיו השכנה בטטה? לא, בטטה. קוראים לי מטטה. מטטה גואש, על שם הציירת. מאפריקה, כן, אני יודע. אחד. אני מכיר את הקול הזה. דני? מצוין! עכשיו אני יודע שזה עובד. עכשיו אני אוכל לתפוס את הגנבים בלילה. אתה פשוט חוצפן. לעשות דבר מה אתה? גנבים? כן, הגנבים שאתם מחפשים, הם היו פה בערב, כי הם חשבו שהבית ריק. אבל אז אני הופעתי והרסתי להם את התוכנית. אבל שמעתי שהם מתכננים לבוא בערב, ואני הולך להכין להם הפתעה מארץ ההפתעות. אני אלחם בהם בעזרת הצעצועים. מי אמר שאתה ילד מעצבן? את. טוב, זה נכון, אבל אתה גם מצחיק מאוד. אתה פגשת את הגנבים. כן. ואתה מתכוון להילחם בהם היום בערב? כן. בעזרת הצעצועים. כן. ואז אני אחזיר לך את השרשרת שהם גנבו לך. את לא מאמינה לי, נכון? נכון. המשטרה מנסה לתפוס אותם כבר שנים, ואתה חושב לתפוס אותם בעזרת הצעצועים? אם אני הייתי אימא שלך, הייתי לוקחת אותך לרופא מומחה לשטויות ודמיונות וחלומות. אני אלך, ואם אני אשמע גם רעש קטן, אפילו פצפון, אפילו פיצי של ציפור, אני אקרא למשטרה. לא מאמינה לי. העיקר שאני מאמין ואתה לעצמי. יודע, אתה חושב בשכונה על התפיסה של הגנבים. גנבים? חמי רוח, אוויר. כן, גנבים. ומפקד המשטרה ביקש להודות לך באופן אישי ולהעניק לך פרס. פרס? יש! פרס! אפשר מערכת מוזיקה גדולה שעושה ככה הרבה. למה לא אייפון? או פלייסטיישן? או לא יודעת, אופניים, או נעליים, או כל דבר שקט. גברת בטטה, המוזיקה היא הדמיון, החיוך, האושר, השמחה, הריקוד. במוזיקה אני רוצה את הכל. כדאי שתנסי גם את. מה, אתה חושב שאני יכולה? בטח! כולם יכולים! בואו נעשה חיים משוגעים! קהל נכבד, עם מחיאות הכפיים שלכם, להקת הבידור של רשת מלונות פתח במחזמר, שכחו אותי בבית. אז אני רוצה להציג אותם אחת, כאלה גדלים ושחקנים אמיתיים. נתחיל עם הראשונה, אמא של דני. שלום לך אמא של דני. מגיעה אלינו הישר מראשון לציון, וכאן בכפר הנופש תוכלו לפגוש אותה בצוות מועדון הילדים. בואו ניתן המון מחיאות כפיים לשחר חממה.